ראיתם פעם אריה שלקח אסיד? ברור שראיתם. גם הילדים שלכם ראו. כל פעם שאתם מכירים להם את אריה שאהב תות, אתם בעצם אומרים להם שסמים זה טוב, ועדיף כאלו שעושים אותך במאנץ' למשהו שבחיים לא טעמת. מה זה הסיפור הסוריאליסטי הזה? שום דבר שלא מסתדר. אין שם שום טיפת היגיון. אני לא מבין שם כלום! מה זאת אומרת אם אני מקריא את זה לבת שלי? ברור שאני מקריא את החרא הזה. בחיים לא אמרתי שסמים זה דבר רע. ד... לא שאני יודע או משהו, כן? נעבור לסיפור. פעם היה אריה שאה ולא גבינה, שום דבר חוץ מתות. אוקיי, סבבה, הסיפור מתחיל נורמלי. בטח זה יהיה סיפור על אריה, שהוא שונה מכל שאר האריות, בהתחלה הם לא מקבלים אותו, אחר כך כן. אוקיי, סיפור עם משל, משהו על הלכת עם האמת שלך, סבבה, מקובל. בואו נראה לאיפה זה ממשיך. וביער הרחוק ההוא, שבו היה גר, לא היה תות. רגע, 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 רגע. היה פעם אריה שאב רק תות? אבל ביער ההוא לא היה תות. מה זה החרא הזה? אם ביער ההוא אין שום תות, כלומר הוא בכים לו לא טעם תות, בכים לו לא רע תות, ובעצם אין לו מושג שיש דבר כזה שנקרא תות, אז מאיפה בא לו הקטע שהוא אוהב תות? מה זה הפיס אוף שיט הזה? איזה טמטום! זה כמו שאני אגיד שיש לי קרייבינג לוואקה צ'וצ'ו! מאכל סודני מסורתי. תשאלו אותי אם יש בכלל מאכל כזה. מאיפה אני יודע? סתם זרקתי איזו מילה. אבל אם יש דבר כזה, אז אני לא רוצה לאכול שום דבר חוץ מזה. מה אני שומעת? אני שובת רעב עד שאת משיגה לי וואקה צ'וצ'ו! מה זה אריה הזה? הוא כמו משה רבנו מדבר עם שיחים? אלוהים אמר לו, אריה, יש דבר כזה שנקרא תות, זה הדבר הכי טעים בעולם, נשבע לך ברבי. ומאותו רגע הוא החליט שהוא שונא את שאר המחלים ואוהב רק תות? אמרתי לכם שהוא בטריפ. טוב, בואו נראה לאיפה זה ממשיך. עמוד הבא, אמא שלו אומרת לו שביער שלנו אין תות. תגידי, אמא של אריה, את לא מודאגת מזה שהבן שלך רוצה לאכול משהו שהוא בכלל לא יודע שקיים? לא נראה לך שצריך דחוף לקחת אותו לאבחון? מה זה הרוגע הזה? תשמע חמוד, אין תות. מה חמוד? תאשפזי אותו! ואז היא מונה לו לא מה כן יש. יש פטל, מרק, אורז, צ'יפס, קבב, מיץ ממותק. גברת, את לא גרה ביער, את גרה באווזי. אבל אריה בכה ורצה רק תות. מה, מה, אתה כוסית? מה אתה בוכה? אתה רוצה תות? לך לצומת מורשה. יש שם אחד מוכר שתיים ב-20, שעה לפני כניסת שבת, הוא ייתן לך שלוש ב-20. יהיה לך כמה תותים שאתה רוצה. מה אתה בוכה? אתה תלה. בהמשך, כמה ילדים הלכו לתלביהו, ואיזה צירוף מקרים משעשע, אמא שלהם פיצצה להם את התיקים בתות. כמה דברים מטרידים שעולים מהתמונה הזאת. אחד, מה את, סתומה? ביהו מסתובבים אריות, ועוד אריות במאג', מה את שולחת אותם לשם? שתיים, רק תותים את נותנת להם זהו. מה היה, צננית, תכיני סנדוויצ'ים, ביצה קשה, מלפפון, וואקה צ'וצ'ו. בעצם כל זה מסתדר כי שלוש, ככתוב, אמא שלהם שמה להם בתיק האוכל תות, לפי התמונה יש לה חמישה ילדים, תכלס, למי ישכוח לעבוד. פותחת קופסה תותים, זורקת לכל אחד כמה לתיק התיק, ויאללה, הודרו לאריות. טוב, הגיעו ליער, האריה הריח את התות, ששוב, הוא בחיים לא נתקל בתות, כי ביער ההוא לא היה תות, אז איך דפג, יש לו מושג, איך מריח תות? קיצר, יצא לילדים וב מה אתה כוסית? אתה אריה, תטרוף אותם, תקרע אותם, תעשה שם טבח, למען יראו וייראו! בא אליהם כמו איזה אשכנזית, נו לי תות, נו לי תות! סתם, לא באמת אשכנזי, הוא לא אמר בבקשה. הילדים נבהלו, ברחו והשאירו לו את התות. ניצחון! ועוד איזה ניצחון. אריה בשביתת רעב, עוד רגע טורף את אמא שלו, ופתאום, הדבר שהוא הכי רוצה בעולם, הדבר שהוא חיכה כל החיים שלו בשביל לקבל אותו, נמצא אצלו בחצר האחורית מחכה ליזלל. יאללה!

ולחם, וגבינה לבנה, אז אתם כן אשכנזים. מה זה, איפה האורז, הצ'יפס, הקבב? מה זה, אווז יעבר מקום? רגע, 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 רגע. אז זה היה המסר של הספר? על זה שלא צריך לרצות דברים שאין? איזה מין מסר אידיוטי זה? אין לי מדיח כלים בבית, זה אומר שאסור לי לרצות כזה? אני לא מבין. חוץ מזה, מאיפה יש להם גבינה לבנה ולחם? ראיתם פעם לביאה ברמי לוי? ככה הולכת עם העגלה, עושה קניות, קוטג', לחם, גבינה לבנה, וואקה לא צ'וצ'ו שום דבר! בטח שלא הסוף! פתאום אנחנו עוזבים את אריה ועוברים לחמשת הילדים. ומה עם הילדים? כך אתם בוודאי רוצים לשאול. גברת, הילדים מעניינים לי את התחת, באתי לקרוא פה סיפור על אריה, אם אני רוצה לקרוא על ילדים, אני אקרא את זה עם ג'ון לנון והבלונים. אבל היא בכל זאת מתעקשת. הילדים חזרו הביתה וביקשו מהר לאכול, וכל אמא ואימא שאלה את הילד שלה: רגע, מה כל אמא ואימא? מקודם אמרתם שיש אימא אחת עם חמישה ילדים. אז זה לא ככה? כל ילד בא אז אתם כן הצלנים. בקיצר, כל אמא שאלה את הילד שלה, מה אתה רוצה לאכול חמוד? וכל ילד וילד ענה על השאלה, רק במילה אחת. איזו מילה? תנו לי רגע לחשוב, בטח איזשהו מאכל מקורי, משהו שלא שמענו 700 אלף פעם ב-20 עמודים האחרונים, ובטח שלא מופיע חמש פעמים על הדף הזה. נו, איזה מילה? מה זה כבר יכול להיות? אה... נו, אה... אה... וואקה צ'וצ'ו!